מספרת לכולם שפגשת בעלך מאחד עד עשר הוא כמעט דומה מהרצונים ויש לאור על הפנים אז יש בנה אחרון את רכב המעד אבל אחרי שנה זו מתקדם את שואלת בכנות אם יש למה להילחם ואיך הוא לא הכיר לך אף אחד מהאנשים סביבו והוא קולט שהוויכוח מתחמם אז הוא מחליש את החלום שלו נתים שלו ושאת החברים שלו את החיים שלו אבל הוא לא יוצא את הבטן שלי הוא לא יודע אם זה מתאים או לא הוא לא יודע אם זו רצה למחכים או לא והאמת היא מדבר עם ההורים שלו והם חושבים שאת לא יודעת שאת פשוט את לא שווה לשים את זה את החיים שלו ואת יודעת שלבד לא תדע לך הלילות מיוקרים וחולמת כמו כולם כמותר לך החיים מאושרים לתת את הכל כדי להבין מה המצב או כדי לחשוב על מי היה פה לפניו תהיה ברחובות שלך ובמחשבות שלך אם להגיד אמת אז להגיד אותה עכשיו ואת צריכה להתעורר וחברו מיליון שונה זה מרגיש הרבה יותר בפעם את היית שונה הכל היה אחר ופשתם בשביל הקטת מנשה להישכם כשתראו מה שכחתי משמו זה שלא היה שמה שהייתי במקומו ויש תאו שלא באמת אהב אותך רק רצה שתעזרי לו להתאהב בעצמו יש תאו שתמיד שוסף אותה הגבר וזה שמחייך תמיד כאילו הכל בסדר ויש אותי אבל אני רק אך גדול בפסיכולוג אני אקור תשובה טובה זה לא מעניין אז נו יהיה איתך היום יטפל בשגרונות שלו הגוף היה סמילה עמוד ובסוף כל השעות שלך ואת יודעת שלבד לא כדאי לך הלילות יוקרים וחולמת כמו כולם כי מותר לך החיים מאושרים